ערב טוב לכולם, לכל מי שבשידור. יש לנו כרגע 37 אנשים בשידור, שזה יפה מאוד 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 מאוד. קודם כל, אני מאוד רוצה לבקש מכמה שיותר אנשים לפתוח מצלמות. מאוד מאוד כיף לדבר לאנשים שרואים את הפרצוף שלהם, ופחות לריבועים שחורים עם שמות. אז כל מי שפתח מצלמה, אנחנו מאוד מודים לכם. אני רואה שטל פתח מצלמה, ואיריס פתחה מצלמה, וליאור פתח מצלמה. ערב טוב. ויש כאן מישהו שקוראים לו אייפון, עם כובע ומשקפיים שפתח מצלמה, אז תודה רבה גם לך. אהלן אהלן. ואללה פתח מצלמה. וככל שיותר אנשים יפתחו מצלמה יהיה לנו יותר כיף בעיניים, ואני רואה את אריק ואנדרה ואיילת. אז ככה, היום אנחנו הולכים לדבר על נושא של ליווי משקיעים, ותכף אני אתן לעודד להציג את עצמו. בסדר? אני שמי אסי כהן, למי שלא מכיר. יש לי קהילה של נדל"ן, יש לנו קבוצה שנקראת הזדמנויות נדל"ן ביוון ובעולם, ושם אנחנו מציגים כל מיני הזדמנויות של נדל"ן וגם נותנים ערך. יש לנו כל מיני לייבים והדרכות והרצאות. והיום אנחנו מארחים את עודד חן, או שעודד מארח אותנו, כל אחד מסתכל על זה מהכיוון שלו. ואנחנו הולכים לדבר קצת על ליווי משקיעים. עודד מתעסק בליווי משקיעים, ממש עוד שנייה הוא יסביר מי נגד מי, למה וכמה. כמה דברים קטנים: השידור מוקלט, ובסוף השידור, אחרי שנסדר את ההקלטה, נשלח אותה למי שצריך. מי שרוצה לשאול שאלות, אתם כרגע במצב של מיוט, אפשר לשאול שאלות בצ'אט ואני יעצור את עודד מדי פעם ואני אקריא שאלות, או אם אתם רוצים לדבר, פשוט אתם יכולים להחזיק את המקש הארוך במקלדת, ללחוץ עליו, באותו רגע המיוט נשתחרר, אתם יכולים לשאול שאלה. ברגע שאתם עוזבים את המקש הארוך, המיוט ננעל בחזרה. אתם לא צריכים ללכת ולחפש את המיקרופון וכל הסיפור הזה, זה סתם כאב ראש. רגע, יש פה עוד 4 אנשים בחדר, אני אשאיר כבר את כולם. אז אני אתן לעודד את האפשרות לדבר, להציג את עצמו, ואנחנו נתחיל בלייב. אז עודד, קדימה, הבמה שלך, בבקשה. אהלן חברים, וואו, הרבה אנשים הגיעו, איזה כיף. אסי, יש אנשים ששולחים לי וואטסאפים שהם לא מצליחים להתחבר, לא יודעים למה. זה כנראה משהו שם, כי כרגע יש לנו 38 אנשים בשידור, אז יש אוקיי, 38 אנשים שהצליחו. אז נעים מאוד לכולם, אני עודד חן, אני עוסק בליווי משקיעים ביוון. התחלתי בזה בעצם בתור משקיע רגיל, כמו חלקכם ורובכם, או רוב מי שמתעסק בזה. התחלתי להשקיע, במשך 3 שנים עשיתי את זה, ומתוך אהבה הייתי מתחנן לאנשים שיקשיבו למידע שיש לי. הייתי מתחנן למשפחה שלי, בואו תקנו נכסים, בואו תראה איזה יהלומים יש לי בידיים, ופשוט נעניתי בסירובים, כי אנשים לא באמת היו בנישה הזאת, לא רצו להקשיב יותר מדי. מסתבר שכשאתה מתחיל לגבות על זה כסף אז אנשים מעריכים, והיום אנשים משלמים בשביל המידע הזה, כי הוא שווה באמת הון. גם המידע, גם הקשרים בשטח, וכל מה שאנחנו עושים, תכף נדבר על זה גם. אני בן 40, בעוד כמה ימים יהיה לי 40. במקביל אני גם, יש לי עסק של בר מסעדה, אני כל החיים שלי הייתי בברים מסעדות, עצמאי, יזם. כתבתי גם ספר שמדבר בעצם על מסע ההשקעות שלי ביוון, ובעיקר על ההתפתחות שלי משכיר לעצמאי, כן, משכיר לעצמאי, מעצמאי לאיש עסקים, מאיש עסקים ליזם, וכל קובייה היא קפיצה רצינית מאוד. אני חושב שהקפיצה הראשונה לעבור משלב של שכיר לעצמאי זה הכי קשה, ואחר כך לקפוץ מאיש עסקים ליזם, כי זה באמת קפיצות מאוד מזכירות אחת את השנייה. כי גם כשאתה איש עסקים ואת עושה הכל ואתה מנהל עסקים, זה עדיין לא כמו להיות יזם בתוך רכבת הרים מטורפת. אני לא אומר שזה פשוט להיות איש עסקים, אבל יזם זה כבר ליצור יש מאין. וזה בעצם מה שאנחנו עושים היום ביוון, יוזמים דברים מכלום. מתחילים במעט ובסוף מגיעים באמת לתוצר של יהלומים באתונה. אני מתמקד באתונה, במרכז אתונה, מעט מאוד פיראוס. רוב העבודה שלנו זה טבעות, נקרא לזה, יש את המשולש ההיסטורי שפסירי, פלקה, מונסטרקי, זה הלב. כל מה שמסביב לזה זה טבעות
A, B ו-C במרחקים של עד 15 דקות, 20 דקות נסיעה מקסימום מהמשולש ההיסטורי, בהתאם לתקציב ולפרופיל של המשקיע. זה בגדול. מה רצית עוד לשאול? מה שאלת? ככה, קודם כל רציתי לשאול, אני מבין שאתה מלווה משקיעים באתונה בעיקר, זה גם מה שדיברנו עכשיו. מה זה בעצם אומר לקנות נכס יד שנייה באתונה, או כל מקום ביוון בעצם, אבל אנחנו מתמקדים באתונה יותר. מה זה בעצם אומר? במה זה כרוך? יש די הרבה שלבים שצריך לעבור עד שאתה רוכש נכס באתונה. לפעמים הבירוקרטיה נורא מעצבנת, איטית וסבוכה, ולכן יותר קל לעשות את זה עם אנשים שאתה מכיר. אם זה לקחת חבר שעשה כבר, אז הוא יכול לעזור לך עם כל מיני אנשי מקצוע. ככה, אני אספר קצת על התהליך של רכישת נכס יד שנייה. לדעתי גם מקבלן על הנייר זה מאוד דומה, רק ששם היו פחות מכשולים, כי כבר היזם יפתור לך את רובם. אבל כשאתה קונה לבד, אז השלב הראשון והכי קשה בעצם הוא איתור הנכס, וזה הvalue שהיום העסק שלנו נותן. יש לי שותף שחי בקוקקי, אני חי בישראל, אני מגיע לשם כל חודש בערך, אני חי על הקו. השותף הישראלי שחי בקוקקי הוא אחראי על איתור הזדמנויות, קשרים עם מתווכים, בדיקת הנכס פיזית והגעה אליו. בעצם אנחנו עוזרים לאנשים לרכוש מרחוק. כל מיני משקיעים למיניהם שהם מאוד מתוחכמים והם מאוד משקיעים ויש להם זמן והם יכולים להיות שם ולחזור וללכת ולבוא ולבדוק ולהיכשל וליפול ולהיכשל וליפול. הם לא צריכים באמת מלווה משקיעים, יכולים לקבל טיפים. אני עוזר להרבה אנשים כאלה ללא עלות, מתקשרים אליי, אני נותן את כל הידע שלי, מחירים, תהליכים, הכל באהבה רבה אני עושה את זה. מה? זה לגבי שלבי רכישה. בגדול יש לנו את השלב הראשון של איתור הנכס. אפשר לאתר נכסים על ידי להיכנס לספיטוגטוס, שזה אתר מקומי ביוון. אפשר לראות שם נכסים ולהתחיל לנסות לפנות למתווכים מקומיים. אפשר להיעזר במישהו שאתם מכירים שחי שם, שהוא ייצור קשר, יהיה יותר קל, כי נורא קשה להשיג את המתווכים היוונים, הם לא באמת חוזרים, הם חוזרים למי שיש לו איתם קשר והם יודעים שיש פעילות, כי הם מקבלים אלפי פניות, זאת אומרת מכל העולם. אני כל הזמן עובד מול מתווכים מקומיים, הם מצלמים לי את המסך שלהם ומראים לי כמה פניות יש על כל נכס. טוב. אז השלב הראשון של האיתור נכס הוא מאוד טריקי, צריך להיות מאוד מאוד מהיר. אנשים לפעמים לא מבינים כמה השוק סוער וכמה קשה לשים את היד על נכס ביוון, וחושבים שכל נכס שהם רואים על המדף אפשר להשיג אותו. בעיניי 80% ממה שאנחנו רואים, גם שישראלים מעלים בפייסבוק וגם שאנחנו רואים בספיטוגטוס או ב-xe.gr, שזה גם אתר חזק מקומי, בין 60 ל-80% מהדירות שאנחנו רואים הם פיקציה. חלקם אין להם ניירת תקינה, חלקם אין באמת גישה לבעלים, סתם מישהו לקח ממתווך, העלה איזה פרסום, אמר אם יגיעו אליי אולי אני אשיג את הדירה. אז אנחנו צריכים באיתור נכס לדעת שמי שמקשר אותנו לנכס יש לו 3 דברים: גישה לבעלים, טלפון של הבעלים ישירות, אפשרות להיכנס לנכס עם מפתח, וטייטל. בלי 3 המרכיבים האלה אנחנו פשוט שורפים זמן, ואני מדבר בתור אחד ששרף זמן על ים של נכסים עם ים של בדיקות, ואני רואה שיש פה מלא חבר'ה שאני מכיר בלייב, גם הם עברו את זה וגם אתם חיפשתם, וכל מי שכבר חווה קצת בסוף מבין ששווה לו לבוא למישהו שיעשה לו את זה ויאתר לו ויתפוס לו את ההזדמנות, כי לפעמים יש הזדמנות כל כך טובות אבל אנחנו לא מצליחים לשים עליהן את היד, כי ישנם שיטות שצריך להיות מהיר. יש גם המון שמים נכסים וסתם כדי למשוך, ואז אתה מתקשר ממך, אין לנו את הנכס, הוא נמכר, אבל אם כבר דיברת, כמו יש לי משהו אחר.
כן, הם גם לא אומרים לך שאין להם, הם אומרים לך בטח בטח, והם מושכים אותך כל הזמן, הם מנסים כאילו כן, למצוא את הקשר לנכס הזה, אבל הם לא באמת מצליחים, או שהם הצליחו דרך מתווך של מתווך של מתווך. גם חבר'ה ישראלים אגב שמפרסמים דירות, אין להם באמת, חלקם אין להם באמת גישה לנכס. אני אומר לו בוא קח כסף תביא את הנכס, אני מעוניין, אין, בלי משא ומתן בלי כלום, תן לי את המסמכים אני מעוניין. אתה רואה שדברים לא מתקדמים הרבה פעמים. כן. למה מעלים פרסומים? אנשים מנסים, א', בספיטו גטוס הם פשוט רוצים להביא קהל, אז הקהל מגיע בשביל X ואז ימכרו לו Y, וה-Y הזה בדרך כלל יהיה דירת מדף, אני אוהב לקרוא לזה דירות מדף. כל מי שמכם רוצה להגיע לאתונה ולעשות ציור נכסים מה שנקרא, והוא מנסה לארגן לעצמו נכסים, והנכסים האלה ממתינים לו עד שהוא יבוא והוא עשה לעצמו איזה סיור נכסים, או שמישהו הכין לו סיור נכסים, דעו לכם שאתם תקנו דירות מדף. דירות מדף בדרך כלל יהיו יקרות יותר, במיקומים פחות טובים, ודירות שלא נמכרו באותו רגע שהם יצאו לשוק. דירה טובה באותו רגע שהיא יוצאת לשוק, לפני שהיא בכלל פורסמה, היא עוברת בין המשקיעים, קבוצות וואטסאפים, כל האנשים הכבדים. ויש לנו הרבה חבר'ה ישראלים כבדים, אני מכיר המון, הם מקבלים דברים שלא פורסמו מעולם. גם אצלנו יש לנו אנשים בליווי, כל מי שנתחיל אצלנו איזשהו תהליך ליווי שם מקדמה, פשוט מקבל דברים לפני שפרסמנו אותם, לא בקבוצה ולא יצאו בשום מקום. יכול להיות שיש אותם באיזשהו ספיטו גטוס או באיזשהו מקום, אבל ממש באותו יום שהם יצאו אנחנו כבר על זה. והשיטה לאתר נכסים טובים, מצאתם נכס, אתם צריכים ליצור קשר עם הבן אדם באופן מיידי ולראות אם יש לו מסמכים, להגיד לו אני מעוניין להתקדם, בכלל לפני שהתחלתי משא ומתן תביא לי טייטלים. טייטלים זה בעצם החוזה האחרון שנעשה בדירה, ואז אנחנו יודעים מי הבעלים הנוכחי, ודרכו אנחנו הולכים לקדסטרל שזה הטאבו המקומי, ואחרי בדיקות אנחנו עושים בדיקות משפטיות בסיסיות ראשוניות, רואים שאין חובות שיעבודים על הנכס, שהרישום תקין. בעצם הבדיקות הראשוניות נראות לנו תקינות, אנחנו יכולים להמשיך לשלב הבא. אז אם יש לנו את הטייטל וכניסה לנכס, אנחנו על הסוס. זאת אומרת, אנחנו כבר יכולים להמשיך להתקדם ולפנטז על הנכס שנרכוש. זאת אומרת, המתווך שהביא את זה הוא רציני. יצא לי לא מעט לשלם, כמעט כל עסקה אנחנו משלמים למתווכים, תיווך ותיווך כפול ובונוסים. ולפני זה, לפני שידעתי איך רוכשים ביוון, אז כל פעם הייתי מגיע וטס וחוזר מאוכזב, וקובע לגבי נכסים, מגיע וחוזר מאוכזב, בא עם כסף בידיים לתת מקדמות, חוזר מאוכזב. עד שהבנתי שאת הדירות צריך לתפוס כבר מרחוק. ברגע ששלחו לנו את הטייטלים, באותו רגע אנחנו עושים את המשא ומתן, לא ראינו עדיין את הנכס, לא כלום, אנחנו מתחילים איזשהו משא ומתן, שולחים בן אדם אוטומטית לבקר בנכס, במקביל אנחנו כבר עושים בדיקות של הטייטל, טייטל צ'ק זה נקרא, עורך הדין לוקח את המסמכים, עושה להם בדיקות ראשוניות, ואז בעצם עוד לפני שהגיעו אנשים לראות את הדירה, אנחנו כבר במשא ומתן מול המוכר, וזה כבר המסמכים נמצאים אצל העורך הדין. אז כל ההזדמנויות הטובות שתראו בקוקקי ובטיסיו ובפטרלונה ובשכונות היוקרתיות מסביב למשולש ההיסטורי, דירת 30-40 מטר לא תעמוד יותר מיום. אם היא עומדת יותר מיום זה יש סיבה, או שלא הצליחו להראות את הנכס, או שלא הצליחו להתקדם שם משום שהיה איזושהי בעיה טכנית, או שאין שיתוף פעולה מצד המוכר. אבל מי שרוצה למכור בקוקקי או בשכונות האלה, דירה עומדת חצי שעה, שעה, מפיצים את זה בקבוצות של המשקיעים, והיא נעלמת. הקבוצות משקיעים של הישראלים, מה זה? מה השיקולים דווקא באתונה? אומרים שהמחירים שם כבר עלו, איילת שואלת פה בצ'אט, יש פה שאלה בצ'אט פשוט. מה השיקולים דווקא באתונה? כן, אומרים שהמחירים שם כבר עלו, אתה יכול להתייחס לזה מתישהו. אתונה זו עיר, זה כמו שישאלו אותי למה בתל אביב, אני אוהב ללכת על בטוח, זאת אומרת, אתונה זה תל אביב בענק, ואומנם היא מחולקת להמון המון שכונות, אבל כשאנחנו התחלנו להשקיע שם לפני 3 שנים וגם
לפני שנתיים וגם לפני שנה וגם היום עדיין יש שם צורות שעושות שכל, ואתה יודע שהנכס שלך הוא נורא סחיר, אתונה היא מסחרית בטירוף. קודם כל אני מאמין שבכלל אתה בא להשקיע במקום שהוא כל מקום בעולם, אז גם להרגיש שאני אוהב להגיע למדינה הזאת, גם כשאני אוהב להגיע לאזור, גם שאני אנרגטית מתחבר, ואני אשמח לנהל שם את העסק שלי בצורה זו או אחרת, בין אם זה נכס לטווח ארוך ובין אם זה נכס לטווחים קצרים, שזה כבר ניהול עסק הרבה יותר אינטנסיבי, ה-Airbnb. So, דיברנו על איתור נכס. anyway, ברגע שאתה מצליח לאתר את הנכס ובאמת יש לך גישה מלאה והנכס הוא טוב, זכית, אתה צריך לדעת להתקדם. שלב הבא, בדיקות משפטיות, עברת אותם, מעולה. לאחר בדיקות משפטיות, מה שנהוג לעשות באופן מיידי, private agreement מול המוכר, שזה בעצם זיכרון דברים, זה לא הסכם מחר ולא, תכף נדבר על pre-notarial contract ועל final contract. סך הכל זה זיכרון דברים שהוא לא נורא, אין לו באמת שיניים נורא חזקות בחוק, זאת אומרת אתה כן תוכל לתבוע אם הוא נסוג מהעסקה המוכר, או מסיבה כזאת או אחרת הוא החליט לעלות מחיר או לשנות את הסיכום ביניכם. זה בדיוק מזכיר לי זיכרון דברים שעושים בישראל כשאי אפשר לעשות העברת בעלות לצורך העניין על רכב. עכשיו קנית רכב ממישהו, עשית איתו איזשהו זיכרון דברים, נתת לו מקדמה, אמרת לו תקשיב עכשיו כבר יום שישי לא נספיק לעשות את העברת בעלות, בוא ניפגש ביום ראשון שני, או תעשה קודם את הטסט, נגיד אתם קובעים לעוד שבוע, שבועיים, במקרה של דירה באתונה זה מינימום 3 חודשים נותנים, אבל לצורך ההשוואה, אז אתה עושה זיכרון דברים מולו, או מול עורך דין, נגיד עורך דין גם מכין את זה, במקרה של אתונה זה עורך דין יכין את זה, עורך דין מטעמך כמובן, ואז בעצם אתה יודע? ואז בעצם אנחנו נותנים לו איזושהי מקדמה נמוכה באזור ה-2,000 יורו, 3,000 יורו, דירות עד נגיד 100,000, 120,000, המקסימום שנתתי למשקיעים לשים או לעצמי זה עד 5,000 יורו, כי תמיד יש סיכון שבפרייבט אגרימנט הזה לא תצא עסקה ולא תקבל בחזרה את הכסף, זה סיכון שצריך לחשב אותו ולדעת שהוא קיים. לאחר שעשינו private agreement, בעצם המוכר ראה מאיתנו דמי רצינות, כביכול שריינו את הדירה, אבל שום דבר עדיין לא בטוח בשלב הזה. למה עושים private agreement? כי בשביל לעשות pre-notarial agreement, שזה חוזה הרבה יותר חזק, שהוא מוכר על ידי הרשויות והוא בדיוק כמו הסכם מחר בישראל, pre-notarial contract שזה חוזה מקדים נוטריוני, אגב היחיד שחותם על עסקה ביוון על בעלות, על שטר מחר, זה נוטריון ולא עורך דין, העורך דין רק עורך את המסמכים עבור הנוטריון וביום החתימה חייב את האישור של הנוטריון. ביוון ככה זה עובד, הנוטריון מפקח על העורך דין, עורך דין לא יכול לבצע עסקה, הוא עושה עריכת מסמכים, בדיקת טייטל צ'ק, בדיקות משפטיות, עוזר במשא ומתן מול המוכר, ומגיע ביום החתימה לייצג אותך, אבל בסוף זה הנוטריון, זה מי שנותן את הסטמפה הסופית. אז אחרי שעשינו את הפרי-אגרימנט, אמרנו למה עושים פרי-אגרימנט ולא פרי-נוטריאל? כי ברגע שאתה דורש לעשות פרי-נוטריאל, המוכר אומר לך אין בעיה. מקובל עליי? רק מה? אנחנו חייבים בשביל זה להביא אנפיה certification, הוא צריך לייצר מסמך של אנפיה תקף, שהוא מחזיק ל3 חודשים, המסמך הזה עולה להם כסף, הם לא, בדרך כלל אין להם אותו ביד, רק שיש להם קונה רלוונטי מול העיניים, הם הולכים ומשקיעים כסף, זה היוונים. ואז אתה אומר לו, טוב, תביא לי את הדיג'יטל איי-די, אין לו עדיין את הדיג'יטל איי-די, אין לו את הסרטיפיקט של האנפיה, ואין לו את הפלור פלן בצורה דיגיטלית, לפעמים יש להם פלור פלן, תוכנית רצפה, אז לפעמים יש להם את זה כתוב באיזה כתב יד או משהו כזה, שזה גם בסדר בשביל ההתחלה, ולפעמים אין להם בכלל. הם עוד לא הביאו מהנדס שייצג אותם ויכין להם את המסמכים שהם צריכים לספק לך. אז מה קורה? אתה דורש פרי-נוטריאל, הוא אומר לך בסדר,
הולך לארגן לך בינתיים את המסמכים בשביל נוטריאל, כי נוטריון לא מסכים לעשות הסכם עד שאין את המסמכי בסיס האלו, ובזמן שהוא הלך לארגן לך את המסמכים הוא מקבל עוד 100 הצעות, 50 הצעות, לא משנה, תלוי איפה זה, ואז המחיר קופץ והעסקה כבר לא בידכם. זאת אומרת, מעבר לזה שלחצנו איתו יד ואמרנו לו יופי קנינו, אין לנו שום דבר ביד, לא נתנו לו דמי רצינות, לא עשינו שום זיכרון דברים. אז עושים את זה בשביל הספק, בשביל לנסות לשריין את העסקה. ב-80% מהמקרים, 90% מהמקרים, pre-agreement נורא עוזר. הוא בעצם מי שאם עומד מולנו בן אדם רציני ולא אחד שבא לרמה, הוא מבין שהוא קיבל את הדמי רצינות, הוא יתקדם איתנו והוא יוריד את הפרסום. רושמים בפרי קונטרקט שצריך להוריד את הפרסום ושהדירה הזאת אסור לשווק אותה וכך וכך, אז זה כן עוזר. אבל תמיד שואלים אותי, אז מה, אני מסתכן פה, יש לי סיכון, אני לא אקבל את המקדמה שלי בחזרה? אני אגיד למשקיע תמיד, תשמע, לא קרה לי שמשקיעים שלי לא קיבלו את המקדמה חזרה, קרה לי ששמתי כמה פעמים מקדמות בכמה מקומות, ותפסתי מתוך 3 1, ואז עם הזמן, באמת לקח זמן, אבל החזירו לי את המקדמות. אז כן, יש סיכון. ששמעתי, התקשרה אליי לקוחה, אמרה לי, תקשיב, אני נתתי מקדמה למישהי חולת סרטן, אנחנו כבר איזה שנה ומשהו לא רואים את המקדמה חזרה, היא תבעה אותה, בשביל 2,000 יורו היא תבעה אותה. וואו. ובסוף החליטו ביניהם העורכי דין, היא הביאה עורכי דין מטעמה, מהצד השני של הנתבעת, והם הגיעו להבנות שהיא תחזיר לה את הכסף, כי אין לה כרגע, הם הרבה פעמים אומרים שאין להם, הם כל הזמן בחובות, כל הזמן אין להם ואין להם. עכשיו לך תחלץ את הכסף שלך בחזרה. וואלה, תבעה אותה, ואמרו, תקשיבו, כשנמכור את הבית ויהיה לנו מספיק כסף ביד, אנחנו נחזיר לך את 2,000 יורו. שמעתי על המקרה הזה לפני כמה ימים, שמעתי על מקרים שנעלמו האנשים, פשוט נעלמו, לא עונים, קיבלו מקדמה של 2,000-3,000 יורו ונעלמו. שמעתי על כזה דבר. זאת אומרת, הסיכון הזה קיים, צריך להכיר אותו. שאני נותן למישהו מקדמה עכשיו של 2,000-3,000 יורו, אני מקבל איזשהו מסמך רשמי או משהו, או שזה רושמים את זה סתם כן, על זה נייר? כנגד, כן, אתה מקבל אותו כנגד הפרי קונטרקט, שזה בעצם העורך דין שלך יכין, אתה מקבל ואתה מעביר לו תשלום של המקדמה למוכר. שם ביוון אין לנו נאמנות, אי אפשר להעביר את זה לנאמנות, אין לנו כזאת אופציה לתת הערת אזהרה, לא קיים. קיים אופציה של משהו אחר, אבל זה על עסקאות יותר גדולות שדומה להערת אזהרה, אבל זה לא במקרה הזה. אז כן. הבנתי, אוקיי. ברגע שאתה מקבל את הפרי קונטרקט אגב, אז אתה מקבל את האייבן של המוכר, את הפרטים שלו והכל, ואז אתה עושה כנגד זה את העברה הבנקאית, מציג להם את הסליפ אישור, ובעצם זה מאשר את העסקה. זאת אומרת, העסקה נכנסה לתוקף מרגע שהוא קיבל את המקדמה. ואז אנחנו כותבים בחוזה, בדרך כלל יהיה כתוב שיש לנו 3 חודשים להשלים את העסקה. זאת אומרת, עד 3 חודשים הוא צריך לספק לנו את המסמכים להשלמת העסקה, ושם יש לנו 6 מסמכים שאנחנו צריכים, שזה אנפיה, כמו שאמרתי. אנפיה אגב זה ארנונה שנתית. ביוון אין ארנונה שמשלמים פעם בחודש, משלמים פעם בשנה על הנכס שלך, בין 2 יורו ל4 יורו למטר. זה נכסים של 100,000 יורו, בערך 40 מטר, 45 מטר, יעלו לכם בסביבות בין 150 ל-300 יורו בשנה. זה אנפיה. וואו. נהוג הרבה פעמים בעלי בניינים ובעלי דירות לא משלמים את האנפיה, והם צוברים חובות במשך שנים, כך שהם לא יכולים לספק את המסמך הזה. אז הוא צריך להביא לנו אנפיה, והוא צריך להביא לנו tax declaration ששולם, והוא צריך להביא לנו topographic plan ודיג'יטל איי-די, שזה התעודת זהות של הנכס, ואת הפלור פלן, ועוד איזה 2 מסמכים שהמהנדס מבקש. מדידות של הנכס שהמהנדס מטעם המוכר צריך לספק לנו. לאחר שקיבלנו את כל המסמכים, אני ממליץ בחום כמובן להביא מהנדס מטעמך, למרות שהוא כבר עשה מדידות והביא והוא מראה שהכל כשר, ואחרי שהמהנדס שלו הביא את כל זה, הנוטריון אמור לאשש את זה. ביום החתימה, הוא יומיים 3 לפני החתימה הוא מקבל, מאשר את המסמכים על ידי כך שהמהנדס אמר לו שזה תקין.
אז הנוטריון מאשר את זה. זה שונה קצת מישראל, אצלנו זה עובד אחרת. אצלנו אנחנו הולכים, בודקים ברשות המקומית, יכולים לראות את התוכנית ויכולים להתקדם משם. שם זה מי שקובע זה הנוטריון. זאת אומרת, נוטריון יכול להכשיר שרץ שלא חוקי בכלל. ואז רכשת נכס שיש לו איזושהי עבירת בנייה, חריגת בנייה, אפילו הזזת קיר פנימי, כל דבר מבפנים שעשו שינוי ללא פרמיט, הוא בעיקרון אי אפשר לקנות אותו ואי אפשר למכור אותו. האם קרו מקרים שמהנדס הביא מדידות, אמר לנוטריון, והיה ביניהם קשר טוב בין הנוטריון למהנדס, והוא אמר לו הנה כך, תעביר את זה, זה הכל בסדר. הנוטריון העביר, קרו מקרים כאלה. אני שמעתי על ישראלים וגם על חבר'ה מחול שקנו נכסים, ולא ידעו על זה דרך אגב, רק ביום המכירה, שהם באו למכור וסיפקו את המסמכים, בדקו אותם, וראו שהם לא תקינים. יש פה אי התאמה בין המבנה המקורי שאמור להיות לפי הגרמושקה לבין מה שיש בפועל. אז בעצם כרגע אי אפשר למכור את הנכס שלך ואתה תקוע איתו. אתה חייב לעשות legalization מה שנקרא, או modification, ולעיתים אתה לא תוכל לעשות את זה, יהיה לך נורא קשה, כי אתה צריך להביא את אותו נוטריון שמכר את הנכס ואישר את זה, הוא היחידי שיכול לעשות modification ולתקן את החוזה. ואם לא יתוקן החוזה עם אותו מהנדס ואותו נוטריון, במידה והם מסכימים לשתף פעולה, לא תוכל לעשות לגליזציה. היה לנו לא פעם ולא פעמיים עסקאות למשקיעים, שהגענו לשלב שאנחנו מגלים על ידי מהנדס מטעמנו, אחרי שסיפקו לנו את המסמכים, זה מה שאני ממליץ לעשות תמיד, להביא מהנדס, לוקח 200 יורו, 250 יורו, עושה בדיקות מטעמך, הוא תלוי רק בך, הוא לא קשור לצד השני, הוא לא מכיר את הצד השני, הוא מגיע למדידות לבד בנכס, עושה את כל הבדיקות של המסמכים. חשוב מאוד להביא מהנדס ולא להתקמצן על ה-200-300 יורו האלה, חשוב מאוד. אני קולט כמה דברים שאתה אומר פה עכשיו, שלא ידעתי, אבל כמה דברים שאתה אומר, אם אני מתעסק עם זה לבד, אני יכול ליפול בדרך פה איזה 300 פעם לפחות. זה פשוט לא יאמן. אפשר ליפול, אבל גם אפשר ללמוד מזה בדרך, ואפשר להיות נורא זהיר אם אתה לוקח אנשי מקצוע טובים, ואם אתה בודק ובודק מספיק, אתה יכול לעשות את זה לבד. אני אישית עשיתי את זה לבד, פעם ראשונה לקח לי שנה לשים את היד על נכס, חשבתי בחודש הראשון אני אצליח לקנות, לא הצלחתי, ככה עבר שנה. לאחר שנה הצלחתי, כבר היה לי עורך דין והיה לי צוות, זאת אומרת כבר הכרתי כי עשיתי איתו בדיקות לנכסים, הוצאתי כספים על טייטל צ'ק, כל טייטל צ'ק עולה 300-400 יורו, בדיקות משפטיות, הבאתי בדיקות לבניין, 2 בניינים שעשינו בדיקות, אז לקחתי מהנדס, שילמתי כספים. היום בדיעבד אני שמח שעשיתי את זה, ומי שרוצה לעסוק בזה ואוהב את זה ורואה את עצמו משקיע לעוד ועוד, זה נחמד לעשות את זה לבד וללמוד. רצוי לקחת מישהו שייתן לו טיפים מהצד ושישמור עליו, יכול להיות שזה חבר, יכול להיות שזה מלווה. לגבי, אם כבר דיברנו על איתור נכס מקודם ואתה שואל אותי על value שלנו, אני יכול להגיד לך שבאיתור נכס ובמשא ומתן, כבר שם אנחנו מחזירים את ההשקעה של המשקיע דרכנו שלא קנה לבד. לצורך העניין הבאנו דירה לא מזמן בפטרלונה, אנו פטרלונה, שכונה מעולה. הקונה הסכים לשלם 78, הלקוח כבר אמר לי כן, כאילו, זאת אומרת, כך 78 זה היה מחיר טוב, 78,000 יורו בשביל דירה באנו פטרלונה, דירה טובה עם מרפסת אחורית, הוא הסכים לשלם את זה, כבר התחלנו להתקדם, לקחתי את הטייטלים, התחלנו תהליך בדיקה, במקביל המשקיע שלי לא יודע שאני נלחם עדיין על משא ומתן, והורדנו לו את העסקה ל-73,000, ושם בעצם הוא חסך כמה אלפי יורוים בלי שהוא בכלל ידע, ואז אני אומר לו, תקשיב אחי, סגרתי לך את העסקה ב-73. הוא היה בהלם, הוא היה בשוק, הוא אמר וואי איזה כיף, תודה רבה. זאת אומרת, 3,000 יורו שאנחנו לוקחים על ליווי, זה בטל ב-60, אם זה במשא ומתן, אם זה תכף נדבר על הפתיחת חשבון בנק ומספר מס שמטריד את כולם, שזה דבר מאוד מאוד פשוט אם עושים אותו כמו שצריך. תכף נדבר על השני דברים האלה, זה התשתית בשביל שתוכל לקנות דירה ביוון, אתה צריך שיהיה לך מספר מס,
אגב, לא חייב חשבון בנק, רצוי מאוד, אבל לא חייב. אז מי שאומר לכם שחייב חשבון בנק, לא חייב. צריך חשבון בנק בשביל לקבל את ההכנסות שלנו מסחירות, בשביל לשלם חשבונות כלשהם, שמס רכישה זה יותר נוח לשלם מהחשבון בנק שלך. או חשבון חשמל, אם אתה צריך להתחבר לחברת חשמל ועדיין אין לך דייר, אתה רוצה לעשות שיפוץ, אז אתה צריך להתחבר לחברת חשמל. כל מיני הוצאות כאלה, מאוד נוח שיהיה לך כרטיס אשראי וחשבון בנק מקומי. שאלות שיש פה קצת, אני עוצר אותך שנייה. כן. אילן שאל ככה, כתב, כלומר, לא ניתן לעשות חלוקה מחדש בתוך בית, והאם שיפוץ מצריך אישור מהעירייה? אני עניתי לו, מהידע שלי, שניתן לחלק בתוך הבית דירה לכמה דירות, אני יודע שאין עם זה שום בעיה, ואז הוא שאל אותי, אילן שאל לגבי, הוא כתב, על אז אין התאמה בין הגרמושקה המקורית לביצוע חלוקה. ברור, חייב להוציא פרמיט. פרמיט, אבל אפשר לחלק דירה, אין שום בעיה לחלק דירה. מה זה לחלק דירה? הוא שאל על שינוי חלוקה, הוא לא אמר עכשיו בוא נפצל דירה נעשה אותה לשתי דירות, זה סיפור אחר בכלל. חלוקה מחדש בתוך בית. זאת אומרת לשבור קיר, להזיז דלת, לא יודע מה, שיפוץ. אוקיי, זה משהו אחר. לשנות את התוכנית המקורית הפנימית, בשונה מישראל אתה חייב לקבל על זה פרמיט, אמנם זה small scale פרמיט, שזה זול, זה יעלה באזור 500 יורו, להוציא את הפרמיט הזה, אין בעיה, מכינים תוכנית דיגיטלית מחדש, ותחלקו את הבית איך שנוח לכם. מה, גם אם אני סתם שובר איזה קיר בין המטבח למסדרון לצורך העניין? כן. וואלה. כן. אם עכשיו אני בא לקנות איזושהי דירה והיה שם איזשהו שינוי, המהנדס מטעמנו יגיד תקשיב יש פה, זה לא תואם לתוכנית, אי אפשר להגיע פה לפיינל קונטרקט עד שהם לא עושים מודיפיקיישן. אוקיי. זה נקרא תיקון של small scale, תיקון קטן. לא בעיה לעשות לזה לגיליזציה, הולכים אחורה עושים לזה לגיליזציה. יש לגיליזציות יותר מורכבות, לצורך העניין מכרתי דירה בקוקקי לאחד הלקוחות שלי לפני 3 חודשים, התגלה כי כשבנו את הבניין, אגב בניין יחסית יפה, לא מהישני מאוד של אתונה, הקבלן שבנה את הבניין שינה את התוכניות, אז מתוך 3 דירות שיש בקומה, הוא לקח קיר אחד ימינה, קיר אחד שמאלה, נכנס לתוך הדירה הזאת, יצא מהדירה הזאת ויצא מהדירה השלישית. בלגן. מה שקורה כאן כרגע בדיל הזה עכשיו, 3 אנשים שונים צריכים להביא 3 מהנדסים, לשלם על מודיפיקיישן, ושיהיה שיתוף פעולה בין 3 המהנדסים על מנת לעשות לגיליזציה ל3 הנכסים. נכס אחד תלוי באחר ולא יכול לעשות מודיפיקיישן בלי השכנים שלו. עכשיו לך תשבור את הראש, ואני פה עם עסקה של לקוח שלי ששם מקדמה 4,000 יורו, אנחנו בסוף נצליח לפתור את זה, אבל זה תהליך ארוך. נכנסת לעסקה כזאת שהיא באמת הייתה הזדמנות בקוקקי, הילדה שלי באה כל רגע, היא רוצה להיות בזום. אז בדרך כלל ההזדמנויות הטובות האלה שווה לחכות ולתקן, שיתקנו את המודיפיקיישן והכל, אתה שם פרי אגרימנט ומחכה בפוזיציה שלך, אתה יכול לחכות עכשיו חודשים. במקביל ניתן לרוץ על עוד עסקה, ואחרי זה תחליט מה אתה רוצה, איזה עסקה אתה הולך. הרבה אנשים שמים נגיד 2 מקדמות, 3 מקדמות, אומרים בסדר, אם זכיתי באחד מהם, אני מוותר על 2,000 יורו, 3,000 יורו ששמתי במקדמה ההיא, או שהצלחתי לתת את זה למישהו אחר שיקנה את זה, או שהם בכלל לא הצליחו לעשות לגיליזציה, אז הוא יחזיר לי את הכסף. כן, והם אמורים להחזיר את הכסף. יש פה כמה שאלות, אתה רוצה לענות? אני אקריא לך? כן, אז רגע, אבל אחרי המציאת נכסים, דיברנו קצת על איתור נכסים, שזה השלב בעצם הכי קריטי והכי קשה. אז אגב, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מפעילים אנשי שטח. יש כמונו עוד, אני מכיר עוד חברה אחת או 2 שעושות את זה בצורה ממש טובה. הם מפעילים משרד עם אנשי שטח ביוון, והם כמעט כל יום, יומיים מעלים הזדמנות. וההזדמנויות האלה נעלמות באותו יום. אז בקבוצה שאנחנו מעלים את זה, אתם מוזמנים למצוא שם נכסים, במקביל תוכלו להשוות מחירים כל הזמן לנכסים שאנחנו מביאים ואחרים מעלים בפייסבוק, למחירים בספיטוגטוס. תסתכלו תמיד מחירי פר מטר, ובאיזה שכונות, ומה המאפיינים של הנכס, איזה גובה, איזה קומה, האם יש מרפסת, אין מרפסת, מעלית, איך נראה הבניין, איך נראה הכניסה של הבניין. זה לגבי איתור ההזדמנויות.
לגבי המסמכים, דיברנו קצת על מסמכים, לגבי צורת תשלום של פיינל קונטרקט, אין כרגע מה לדבר על זה נראה לי, זה בסוף בסוף בסוף. ואיסוף מסמכים לפתיחת חשבון בנק ומספר מס, אני לא יודע אם זה בטח מעניין כאן חלק. אני לא נראה לי שצריך להיכנס בדיוק לאיזה מסמכים צריך לאסוף וזה, זה רזולוציות קטנות, חבל על לא, הזמן אני מדבר רגע על המספר מס וחשבון בנק, הרבה אנשים מתקשרים אליי טרודים בגלל זה. לא אוקיי. צריך ליווי בשביל זה. אנשים אומרים לי, מה, אבל אני חייב מספר מס וזה, הוא יכול לעשות הרבה דברים לבד, והוא אומר לי, אבל בזה אני לא מסוגל להסתדר. לא, אם אתה מסוגל לאתר נכס ולשים עליו את היד ולהביא עורך דין ומהנדס ונוטריון ולהשלים את הרכישה לבד, ויש לך קשרים עם המתווך המקומי ואתה יודע לבוא לבדוק את הנכס פיזית, כל זה, אתה לא צריך אותי בשביל חשבון בנק ומספר מס, אני אבוא, אני אעזור לך בחינם, בוא אני אעזור לך. 100 יורו אנחנו פותחים חשבון מספר מס מרחוק על ידי ייפוי כוח, אתם חותמים פה אצל נוטריון ייפוי כוח, אנחנו פותחים לכם מרחוק מספר מס. הנה אתם יכולים לקנות דירה ביוון. קל מאוד. חשבון בנק, אנחנו עושים ייצוג עם העורך הדין שלנו ביוון, זה כבר קצת יותר מורכב, זה דורש איזה 6 או 7 מסמכים עם תרגום נוטריוני והאפוסטיל. ברגע שיש לכם את המסמכים האלה, אנחנו שולחים אותם לבנק, לוועדה המשפטית של בנק פיראוס לצורך העניין, מקבלים פידבק האם המסמכים תקינים או שהם רוצים להרים עליכם קשיים. במידה והרימו קשיים, אנחנו מתמודדים עם זה, משלימים להם איזה מסמכים שצריך, אחרי זה אישרו אתכם, מגיעים לפגישה, העורך הדין שלנו מייצגת אתכם מול הבנק, תוך 40 דקות אתם בחוץ עם אפליקציה וקודים והכל, יש לכם חשבון בנק. זה לגבי התשתית. התשתית זה שלב שמטריד הרבה אנשים, ואז בגלל זה הם אומרים אני צריך ליווי. לא בגלל זה צריך ליווי. שם אין מה ליפול יותר מדי. אם כי דיברה איתי איזושהי לקוחה לא מזמן ולקחו ממנה איזה ביוון, עשו לה ביוון, לקחו ממנה 1,400 יורו, 1,000 פלוס מע"מ, 1,200 פלוס מע"מ על חשבון בנק ומספר מס, לא כולל תרגומים, לא כולל ניירת, כלום. הייתי בהלם. אז כאילו עקצו אותה דווקא ביוון ולא ישראלים, עורך דין יווני. בסוף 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 אנחנו נגיע לשלב של קנינו את הנכס, שמנו עליו את היד, מה אנחנו עושים? קיבלנו מפתח ביד, אנחנו מוצאים את עצמנו שחור בעיניים, מה עושים? למי פונים? אנחנו צריכים להגיע לשם, לא להגיע לשם, מי יחבר אותנו לחברת חשמל, איך מתחילים שיפוצים, איך נעשה מכרז של קבלנים. אז גם את זה אנחנו עושים, אנחנו נותנים מעטפת מלאה, כמו הרבה חברות אחרות שעושות את זה. שיפוצים עד מפתח, אחרי זה גם מכניסים דייר ומייצרים בעצם שקט וביטחון עד שאתם רואים הכנסה בחשבון הבנק כל חודש, או ניהול של Airbnb של טווח קצר. אתה עונה על שאלות שאתה רואה בצ'אט? לא, אבל בואו נסתכל קצת על שאלות. אתה רוצה תסתכל בצ'אט קצת, תענה על שאלות, יש פה לא מעט שאלות. אוקיי. אתה רוצה שאני אקריא לך, מה שנוח לך עודד. ארנונה זה אין פייה, מישהו ששאל, עניתי על זה מקודם. לא ניתן לעשות חלוקה, ניתן לעשות חלוקה בתוך הבית, דיברנו על זה. כן, דיברנו. מיץ לבן 23 לקנות דירה להשקעה, שאלה פצצה, ויש לי עליה תשובה מאוד ישירה ואמיתית. אח שלי בן 25 והוא התחנן אליי לקנות דירה ביוון, אמרתי לו לא, אני לא חושב שלבזבז את ההון העצמי שלך במקום למנף את עצמך בישראל פעם ראשונה עם 75% משכנתה, לא אכפת לי איפה תקנה, בדרום, בצפון, כמובן בתקופה הזאת להגיד דרום צפון זה, אבל קודם כל לקנות דירה 700,000, 800,000, תנצל את המינוף הזה שיש לך במדינת ישראל, אף מדינה לא תיתן לך את זה, אולי בפורטוגל תוכל לקבל את זה, אבל גם זה קצת יותר מורכב, ביוון אגב אין מימון. אז לבן אדם, לבחור בן 23 שרוצה לקנות דירה להשקעה ביוון, אני ממליץ לבוא לחול רק אחרי שמינפתם את עצמכם בישראל ויש לכם נכס ראשון. אין פה עניין של גיל בכלל. זה אני כתבתי, זה אני עניתי לו. זו דעתי אישית, אבל... כן, זה יכול להיות בן אדם בן 40, יגיד לי לקנות דירה באתונה, אני אגיד לו קודם כל תקנה דירה בישראל, כי רק ככה אפשר להתקדם ולמנף את עצמך. וככה ההורים שלנו עשו, וכל המבוגרים, הם קנו בקושי, היה להם כסף, הצליחו, התקדמו. מכרו, התקדמו, מנפו. בעצם המשכנתה הזאת, שזה ההלוואה בתנאים הכי נורמליים שאפשר לקבל, זה כסף שפעם הוא היה חינם, היום הוא מאוד מאוד יקר, אבל עדיין הוא זול ביחס למה שאתה יכול להביא את עצמך.
נכון, אבל לקנות דירה ביוון היום שהיא סבבה באתונה, בארץ אתה לא קונה מלונה בחולון במחיר הזה. תראה, אתה צריך היום באתונה לפחות 70-80 אלף יורו. נו. אני לא מדבר על דירת סמי בייסמנט שאני יכול להביא ב-30-40 בוא אלף נגיד יורו. 100, 100 זה 400 אלף שקל, נגיד בערך, פלוס מינוס. מה אתה קונה בארץ ב-400 אלף שקל? אני קניתי בטירת כרמל ב-235 אלף שקל, שמתי הון עצמי ועוד 700 קיבלתי משכנתה, אה, היא מושכרת ב-3,600, אני בתשואה של 4.6 אחוז, ואתה יודע, זה מחזיר את המשכנתה, ברייק איבן, אוקיי. עדיף מכלום. יש פה שאלה שלהם על השכרה לטווח קצר, תסתכל על זה רגע. מה לטווח קצר או ארוך, מה לגבי החוק שרוצים להעביר לעשור Airbnb, מה סדר גודל של ההשקעה הממוצעת, האם זה הרבה שאלות. טוב, לגבי טווח קצר או ארוך, באמת זאת השאלה הראשונה שאנשים שואלים, על מנת גם לזהות את הפרופיל של המשקיע, אני שואל אותם, מה אתה רוצה? קודם כל, מה התקציב? אם התקציב הוא 60, 70, 80 עד 100 אלף יורו, טווח ארוך, אתה לא יכול לעשות Airbnb, כי אתה לא תקנה בסכום הזה בפריים לוקיישן. בשביל Airbnb אנחנו צריכים בפריים לוקיישן למרגלות האקרופוליס, שזה יהיה במיקום וואו, כדי שהדירה הזאת תעבוד. השיפוץ צריך להיות ברמה הגבוהה ביותר, האבזור והריהוט צריך להיות פגז. יש לכם תחרות, זה ניהול של ביזנס. ייקח זמן לדירה הזאת עד שהדירוג שלה יעלה. יש שיטות להעלות את הדירוג יותר מהר, על ידי אירוח של חברים, להביא להם חזרת הכסף, יש כל מיני שיטות, אבל עד שהעסק הזה לא דופק שנה שלמה, לא תראו מהדירה הזאת הכנסות כמו שצריך ויציבות. אבל ב-Airbnb אנחנו מתחילים ב-140, 135, הכי נמוך שאפשר, 140 אלף דירה טובה, עם שיפוץ, ריהוט ואבזור. זאת אומרת, בגדול זה מתחיל ב-140 אלף, אבל רוב העסקאות זה 150 עם השיפוץ והכל. אז התקציב פה הוא מאוד שונה, חבר'ה של 80-100 אלף וחבר'ה של 150-200 אלף, זה כבר לכיוון ה-Airbnb. שאלו פה לגבי החוק שאוסר על השקעה של Airbnb, יש רפורמה מוצעת ל-Airbnb, זאת אומרת רוצים לעשות לזה הסדרה, הרבה שנים הבתי מלון שם רוצים לעשות הסדרה כדי להפחית להם מהתחרות, אומרים שבאתונה זה לא ייגע, רק בעוד שבועיים נהיה יותר חכמים ונדע תשובות. בכלל, באופן כללי אני מציע למשקיעים שמגיעים אליי תמיד, אני אומר לו, אתה קונה דירת Airbnb, הכל טוב ויפה, אל תבנה על זה. יכול להיות שהדירה הזאת לא תעבוד טוב, יכול להיות שזה בכלל לא מתאים לך להתעסק עם זה. כן נכנס לי, לא נכנס לי כסף, הדירה עבדה, לא עבדה. יכול להיות שלא יתאים לך התנהלות מול חברת ניהול, יכול להיות שלא יתאים לך לשלם את כל ההוצאות, שזה ועד בית, חשמל, ארנונה, מגבות, נייר טואלט, כביסות, יש מנקה, אין מנקה, פתאום החברת ניהול אומרת, תשמע, מנקה חולה, המארחת שלך טובה, אתה מקבל לא טובה, מקבל ביקורות לא טובות על המארחת שלך של החברת ניהול. זאת אומרת, יש אנשים שלא בנויים לזה, התחילו, ראו שלא מתאים להם. אז מה כן חשוב? שהדירה תתאים לטווח ארוך. בדרך כלל הדירות Airbnb נמצאות בפריים לוקיישן, אז מן הסתם לא תהיה בעיה להשכיר את זה לטווח ארוך. אם זה דירה קטנה, אז היא גם בתשואה שלה תעשה שכל. אם דירה 30 מטר, 40 מטר, אם זה דירה גדולה, היא לא תעשה שכל בתשואות שלה. כי דירה גדולה בקוקקי, לצורך העניין, דירה 70 מטר תעלה 200 אלף יורו. עשית לה שיפוץ, ריהוט וכו', כמה תקבל שכירות כבר? הטווח ארוך ביוון, הסקאלה שלו מאוד קצרה, מקבלים בערך 400 יורו לדירת 40, דירת חדר, שינה, סלון וזה, מטבח, אתה יכול לקבל 400 יורו, אתה יכול לקבל 500 יורו, אם אתה בפריים לוקיישן תקבל 600 יורו, 650 אם זה באקסרכיה, לצורך העניין. לכן זה לא מאוד יעשה שכל. אני כן אומר לאנשים, תחשבו שתעבירו את הדירה הזאת מ-Airbnb לטווח ארוך, מה יקרה? אז לא להשתגע בהשקעות של דירות Airbnb מאוד מאוד יקרות, גם בגלל הרפורמה שעלולה להגיע, וגם אולי זה לא מתאים לכם. משקיעים יותר מנוסים, שאין להם בעיה לקחת סיכונים, ואומרים בסדר, ילך, לא ילך, אני שם טווח ארוך, לא מעניין אותי, יש כאלה אומרים לי לא ילך, אני בא לגור שם, הכל טוב. אם היא ריקה לא ריקה זה לא אכפת לי, על הדרך. אז זה בסדר.
אבל אם אתה שם את כל יהבך על ההכנסות האלה, צריך להיזהר מזה. Airbnb זה יותר מורכב, אני מאוד אוהב, אני חושב שאפשר לעשות את זה חכם, אבל לשים בראש שזה דירה שתתאים בהמשך לטווח ארוך. אגב, אם שכן עושה לך צרות, ועל פי הבילדינג רולס, מותר לך לעשות Airbnb, כי בבילדינג רולס לא אוסרים את זה. זאת אומרת, כל הבניינים הישנים, שלא כתוב בהם שאסור לעשות דירות נופש, כי בזמנו שכתבו את הבילדינג רולס, בכלל לא ידעו מה זה דירות נופש ב-Airbnb, אז לא אסרו את הדבר הזה. לכן מרבית הבניינים אין איסור ומותר לך לעשות את זה, אבל זה לא אומר שהשכנה לא תהרוג אותך ולא תהרוג לך את הדירה, והיא פשוט תהרוס לך את הביזנס. אז אתה קונה דירה פגז, משקיע בה הכל, מתחיל לרוץ, פתאום באה דיירת השכנה אומרת לך, חביבי, אני לא מוכנה, לא יהיה פה Airbnb. מה אתה יכול לעשות? להגיד לה מותר לי? תגיד לה מותר לי, יבואו, היא תזמין משטרה, יבואו, היא תעשה להם צרות, ידרגו לך את הדירה נמוך. זאת אומרת, שמת 200,000 יורו והדירה שלך לא עובדת, השכנה שלך הרגה לך את העסק. קחו את זה בחשבון. מאיה שואלת מה השכונה הבאה בפיתוח שטובה להשקעה ויכולה לעבוד גם ב-Airbnb. Airbnb סתם. Airbnb זה לא שכונה... לא, היא שואלת מה השכונה הבאה בפיתוח שטובה להשקעה. טובה להשקעה לא ל-Airbnb, לטווח ארוך, אז אנחנו נלך על טבעות C, שזה מרחק של 15 דקות נסיעה מהמרכז, קיפסלי, קליטאה, וירונס, מקומות שעדיין זול, זוגרפו כבר לא ממש זול, אבל עוד אפשר להביא מחירים ריאליים, נגיד 1,700 למטר, 1,800 למטר, מחירים טובים. קיפסלי אנחנו נמצא ב-1,300 למטר. כשאני מדבר על מחירים מטר, אני מדבר על דירות איכותיות, קומה ראשונה ומעלה, מרפסת נעימה, שקטה, ולא קומות ראשונות, לא קומות קרקע ומטה, שהן 20% עד 30% יותר זולות מהדירות האיכותיות יותר. אז הייתי הולך ומסתכל על המפה, וכל מה שמסביב במחוגה 15 דקות מהלב, שם אפשר לקנות בכל המקומות האלה, מלבד מה שמערבית לציר הפטיסיון. כל מה שמערבית לציר הפטיסיון זה אזורי מהגרים, שזה אזורים הרבה יותר מורכבים, שאני לא נגד אגב, אבל צריך להיות משקיע מאוד מתוחכם, להכיר את הרחובות ברמה לילית, ברמת יומית, מה קורה שם בלילה, לבוא להסתובב שם, להבין. לפעמים יש רחוב שמההתחלה שלו ועד האמצע הוא ממש נחמד, ומהאמצע עד הסוף מלא בנרקומנים, אתה לא מסוגל לעבור שם, אז צריך להיזהר מזה. זאת אומרת, אנשים שמשקיעים מתוחכמים, שהם יכולים להיות שם ולבדוק בדיוק מה הם קונים לעומקם של דברים, אפשר ללכת גם לאזורים האלה. וזה אזורים שהם בפיתוח, כאילו, שיש להם צפי עתידי מטורף, כי העליתי על זה פוסט בהשקעות נדל"ן, כאילו העליתי איזה סרטון מהומוניה, שאלתי האם אתם בעד או נגד להשקיע בהומוניה וחברותיה, כל מה שמסביב להומוניה, קיבלתי שם מלא תגובות, הרבה חבר'ה רשמו שכן, אני מאוד אוהב, אבל זה כבר מפגש של השקעות אחר לגמרי, כל האזורים האלה זה אזורים הרבה יותר מורכבים. אנחנו מדברים על המשקיע הממוצע עם תשואות של 5%, מגרדים היום את ה5% בדירות איכותיות, אם נרד קומות לסמי בייסמנט, בייסמנט, גראונד פלור, אנחנו נהיה בתשואות של 6, 7, 8%. אפשר להביא דירות זולות בתשואות גבוהות יותר. בהחלט אפשר. מי שרוצה גם דירה איכותית, גם מיקום טוב, וגם תשואה טובה, התשואה שלו לא תעבור את ה5%, הוא יגרד אותה. לפני מס. אוקיי, עכשיו אני אתן לך עוד איזה שאלה אחת, שתיים, כי אנחנו מתקרבים ככה לטווח של השעה שהקצבנו לעצמנו, ואני גם רוצה לדבר איתך כמה מילים על הספר שלך, לקראת הסוף. יש פה שאלה, מה לגבי ביטוח מבנה, רעידות אדמה, מלחמות, שריפות, דברים כאלה? אם אתה יכול לגעת בזה בנקודה? יש ביטוח, אני לא באמת יודע כמה הפוליסות, אין לי יותר מדי ניסיון עם דביעת פוליסות של דירות, ואני לא באמת יודע כמה החברות ביטוח שם מניאקים או לא מניאקים. אני מניח שהם לא פחות מניאקים מהחברות ביטוח הישראליות, אבל כן, אנשים עושים ביטוחים. ביטוח, אני גם לא זוכר את העלויות שלו, אני אישית לא עושה לדירות שלי ביטוח. שאלה, יש לי דירה שרכשתי ראשונה בישראל, מה המיסוי שאני נדרש לשלם על דירה שנייה? האם יש מיסוי כמו בארץ?
מס רכישה, יש לנו כמה, קודם כל מס הכנסה על הכנסות מסחירויות או מנדל"ן, 15% עד, אתה משלם עד 12,000 יורו בשנה. האם כשאני קונה דירה יש לי מס רכישה גדול יותר כמו בישראל? לא, אתה יכול לקנות כמה דירות שאתה רוצה, מס רכישה זה 3.09%. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך כמה דברים על הספר שלך, תספר לנו ככה בכמה מילים על הספר שלך, על מה מדבר הספר, מה קורה שם, מי נגד מי, ספר לנו קצת. ספר נקרא, אגב הוא יצא לאור אני מקווה בקרוב, כי עכשיו כבר התחייבתי שהוא יצא לאור ברגע שפרסמנו שאני כותב ספר, אז אני כותב ספר מזה כמה חודשים. בעצם אני מגולל שם את הדרך, מסע החיים שלי, תוך כדי פיתוח עסק מכלום, שהגעתי מכלום לאיזשהו בר מסעדה, ומשם גדלתי לעוד עסק, עוד בר מסעדה לבד, בלי שותפים, ומשם התחלתי עם הנדל"ן, ואיך בעצם עברתי משכיר בסוף ליזמות, ובעיקר כל הדרך מספר על מסע השקעות ביוון, איזה הפתעות אתה מקבל בדרך, איזה, אתה פשוט כאילו כל הזמן משחק פרה עיוורת עם היוונים, יש לי פרק שנקרא פרה עיוורת, כל רגע אתה כבר לא יודע מאיפה זה יבוא לך, בום, ודברים שהחברות ניהול לא מספרות לך, כי לא שאלת, או כי הם לא זכרו, או כי לא ידעו. כתבתי שם מפת תוצאות עד לרמת היורו, זאת אומרת עמלה על משיכת צ'ק בנקאי, כל יורו בדרך שדרשו ממני, חיבור לחברת חשמל, תשלם פה לחברת ניהול 80 יורו, פה 10 יורו, פה 50 יורו, פרטתי את זה לגורמים. אז יש לנו מפת הוצאות, יש לנו הסברים שם על שכונות, יש לנו שם הרבה פרקים, אני קצת אתן לך מהראשי פרקים. תן לי כמה טיזרים ככה, מעניינים. יש שם הכי מעניין, זה איך שמתחיל הספר, שיחת הטלפון הראשונה שלי, אני מספר איך מתחיל שיחה עם משקיע, רע כי זול, אומר לי, אתה יודע מה, אנשים שלא סגורים על עצמם, לא יודעים מה התקציב שלהם, הם גם כנראה לא יקנו. כאלה שאומרים לי אין לי תקציב מוגבל, זה לא נכון, אז כנראה שהבן אדם עדיין לא סגור על התקציב שלו והוא לא יקנה. ואז פתאום שהוא שומע שזול, אז הוא אומר לך, אז רגע, אז בוא נביא אולי קומה, אולי, אתה יודע מה עם בניינים שם? יש מצב לבניין, בניינים זה סיפור הרבה יותר מורכב, הרבה יותר קשה, מאוד קשה לשים את היד על נכס כזה של בניינים קטנים, עד 500,000 יורו. מאוד מאוד קשה, שם תחרות עם קרישים הרבה יותר גדולים מאיתנו, וכולם יושבים ככה על השוק. איך שיוצא בניין, בום, הם יודעים לרכוש אותו נורא מהר, כי יש להם את האנשי מקצוע שלהם, ויש להם הכל בשביל לבחון את העסקה וללעוס אותה, ולשתות אותה בקשית. אם אתם כאלה, תצליחו לשים את היד על בניין. אם לא, פשוט חבל על הזמן. או לקחת ליווי צמוד, גם אנחנו עושים, אתה אומר למלווה, תשמע, אני רוצה בניין, הוא ידע ללעוס בשבילך את העסקה. אבל בניינים זה סיפור בפני עצמו. אם יהיה זמן אחרי זה נדבר קצת על בניינים, זה מעניין. אז מה אני אומר? בשיחת הטלפון הראשונה אתה כבר מבין שהבן אדם עדיין לא סגור על עצמו, לא בשל, אז אני מגולל שם כמה שיחות טלפון כאלה. יש כאלה שבכלל אומרים לי בתקציב אני יכול לקנות גם מלון, אולי, אתה יודע מה, אולי נקנה מלון באתונה, אולי נקנה איזה בניין, נהפוך אותו למלון קטנה, בכלל הוא יתקשר אליי להשקעה של 5% תשואה בהתחלה. זאת אומרת שזה סתם בזבוז זמן, הבן אדם צריך להתבשל על עצמו, להכיר את השוק וזה, ואחרי זה הם חוזרים, הם באים מוכנים, ואז אנחנו יכולים להתקדם, במידה והם ירצו. אני מדבר על חששות מעבר לים, על השקעות, על חששות שיש לנו, על תרבות, אהבה ומה שביניהם, על מנטור, שאתה חייב לעשות לך מנטור בכלל בכל תחום של ביזנס, ורצוי שיהיה לך איזשהו מנטור שיוביל אותך, בנוסף לליווי משקיעים, שיהיה לך מישהו תמיד להתייעץ איתו שהוא המנטור שלך. אז יש לי על זה פרק שלם, יש לי מנטור של בניינים, ואני לא קונה שום דבר בלי לשאול אותו. אחד בחור ישראלי בשם ערן, בחור מדהים מדהים מדהים, אלוף עולם, אז הוא המנטור שלי מבחינתי שם. חוץ מזה שיש לי יועץ עסקי וליווי והכל, לכל העסק הזה, יש לי מנטור בנדל"ן שזה הוא בעצם.
רקע על יוון, שכונות באתונה, זיהוי שווקים וסוגי נכסים, תיירות באתונה ותוכניות עתידיות, סקירת אזורים וסיכונים, הצוות היווני שלנו, מחלקה משפטית, הנדסית, תיווך, רכישה והשכרת נכסים, סיפורים על השכרות נכסים ובעיות עם דיירים, איך הוצאנו דיירים, מה עשינו עם הדיירים, מה עושים כשלא יוצא לך דייר ולא משלם, גיבוש נישת ההשקעה שלך, שכירויות טווח ארוך דיברנו על זה או קצר, בוקינג, עליות ערך לעומת תשואה, אם אני קונה נכס שיהיה לו עליות ערך זה נכס איכותי יותר או נכס זול יותר אבל עם תשואות יותר גבוהות, סיפורים של לקוחות, הגדלת השפע ופריצת המחסומים שלנו האישיים הפנימיים, התמדה וסיפור חיי, המעבר מתעשיית חיי הלילה לתעשיית הנדל"ן ומינוף. זה כל הפחות או יותר הראשי פרקים. יפה מאוד, תשמע, הרבה חומר. מעניין. שאלה אחרונה, אני אקח פה שאלה אחרונה ממש מאריק ונסיים. אריק שואל, כתב פה לגבי התשואות שהצגת, 5 לדירה יקרה ו7-8 לדירות קטנות נמוכות, זה אחרי מיסים או ברוטו? אמרתי הכל לפני מס, המס הוא פרסונלי, אני לא מתייחס למס, כי אחד יש לו כמה דירות, אחד זה, כל אחד שידע לתכנן את המיסוי שלו. לצורך העניין, יש לי דירה שהזכרתי לבחור ישראלי במטה סורג'יו, זאת שכונה, האמת, מאוד מורכבת, זה לא למשקיע הרגיל, מי שאוהב לשחק באש או לשחק בסיכונים עם פרופיל של דיירים מאוד מאוד מוזר, לצורך העניין איזה מצרי שיזכיר ממך, אבל ישלם תשואה גבוהה, הוא ישלם. אגב, המצרים והפליטים הם משלמים כאילו בזמן לפעמים יותר ממישהי שלומד רפואה יווניה שעושה פוזות, אז לאו דווקא הייתי הולך על הפרופילים הגבוהים, אבל כי אגב לנו היה בעיות עם סוחרים טובים, פרופיל של סוחר טוב. אז אותו ישראלי ששכר ממני במטה סורג'יו, שזה ליד המטרו, הוא מאוד אהב את הדירה, לא עניין אותו שהשם הוא שם רע של מטה סורג'יו, והוא שילם לי סכום יפה מאוד, אפילו כמעט כפול ממה שמשלמים באזור. בנוסף הוא שילם לי בישראל, עשיתי איתו הסכם בישראל והוא שילם לי בישראל, זאת אומרת המס שלי כבר היה, לא עליתי לטקסינט. כשאתה עושה חוזה שכירות מול דייר, החוזה צריך לעלות מיד לטקסינט, הרואה חשבון שלך היווני יעלה את זה לטקסינט, שזה דיווח לרשויות המס באופן אוטומטי, ואז בסוף השנה יעשו לך חישוב ואתה תקבל קוד לתשלום של המס. זה לגבי מיסוי קצת. טוב, נראה לי שאנחנו הולכים לסיום, אנחנו יכולים לסיים. היו לנו היום 50 אנשים על השידור, שזה מאוד יפה. כמה דברים לפני סיום. קודם כל ככה, תהיה הקלטה, אנחנו נשלח הקלטה גם בקבוצה שלי וגם בקבוצה של עודד, לכל מי שפספס, לא יכל להיכנס, לא יכל לראות. ככה, לגבי המשך קשר, כל מי שהגיע דרך הקבוצה של עודד ומכיר את עודד, כמובן מוזמן לפנות לעודד ולדבר איתו בנושא. כל מי שהגיע דרך הקבוצה שלי מוזמן לפנות אליי בשמחה, ואני אעשה את הקשר ישירות לעודד, יש לי את הטלפון של עודד כמובן ואת הפרטים ואת הכל. אנחנו נעשה עוד לייבים ביחד אני ועודד, כי זה היה ממש כיף וממש מעניין. זה היה על קצה המזלג וקפצנו בנושא... בקטנה, ככה לפתיחה של 2024, בוא'נה, זה הלייב הראשון שלי ב-2024 וגם שלך, מברוק, כל הכבוד. ותודה רבה לכל מי שהיה על השידור וכל מי שפתח מצלמות. אוי, איזה בובי, הנה, זה סיום חמוד, מהמם. תודה שבאתם. שיהיה ערב נעים ושקט ושנה אזרחית מעולה, ונתראה בשידורים הבאים. תודה רבה. ממני אני רוצה להגיד שאני מאוד אוהב פשוט לדבר על נדל"ן. אתם יכולים לשלוח לי הודעות, לשאול אותי על שכונות, כל הזמן לשאול אותי תוך כדי תנועה, ללא תשלום, ללא קשר. תרצו עזרה, אני עושה את זה באהבה. אני עשיתי את זה 3 שנים, אני התחננתי לאנשים שיקשיבו לי. אז היום מי שרוצה להקשיב, אני עושה את זה באהבה רבה. תדברו איתי בוואטסאפ, מה שתרצו, יש לכם עסקה על הפרק, שלחו לי אותה. אני אנתח איתכם את העסקה ונראה אם היא משתלמת. מדהים. אני אעזור לכם באהבה, אני אוהב את זה. יופי, תודה רבה עודד. תודה. יאללה, ביי, להתראות לכולם. ביי.